שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של האימות. אנחנו נמצאים כאן בגן הוורדים בירושלים, והיום אנחנו עם תוכנית מיוחדת. השבוע נציין את תשעה באב, ומיד לאחריו י' באב, מועד שבו אנחנו מציינים 15 שנים לתוכנית ההתנתקות, יש כאלו שקוראים לה תוכנית הגירוש מרצועת עזה, ואנחנו נקיים היום שני אימותים ראשונים שיעסקו בנושא באמת של ההתנתקות מרצועת עזה, לאחר מכן יהיה לנו גם אימות נוסף בנוגע למענקים ממשלתיים, אבל באמת היום הזה יתרכז בנושא הזה. האימות הראשון שלנו יהיה אימות שקודם כל ננסה להסתכל בו לאחור, 15 שנים אחורה, ולהבין האם תוכנית ההתנתקות או תוכנית הגירוש הייתה באמת נכונה, או שמא הייתה אסון לדורות. נמצאים איתנו שני אורחים מכובדים שנסו וידברו איתנו קצת על ההתנתקות מנקודת המבט שלהם. בהזדמנות הזאת אני כמובן מזמין את כולכם להיכנס כבר לאתר או לאפליקציה ולהגיד מה דעתכם לגבי כל אחת מן הסוגיות. אז בואו נכיר טיפה את המתמודדים. נמצא איתנו קודם כל צבי אלימלך. שלום צבי. שלום וברכה. בוא תספר טיפה על עצמך לצופים, למי שלא מכיר. קוראים לשם שלי זה צבי אלימלך, השם משפחה שרבף. גדלתי בחברון, היום גר בגבעת גל, שכונה שנמצאת סמוך לקריית ארבע. הגירוש מגוש קטיף באמת היה חוויה מכוננת בשבילי. כמובן שזה אסון לדורות. ואני באופן אישי, באסון הזה אמרתי, לא עוד. ומאז הקמנו את תנועת נחלה. אני היום מרכז את הפעילות של תנועת נחלה. היא עוסקת קודם כל בהקמה של יישובים חדשים, בגאולת קרקעות, רכישה של בתים וקרקעות מערבים, וגם בעמידה בתוקף מול כל ניסיונות נסיגה. גם עכשיו אנחנו מול תוכנית המאה, ניסיון נוסף של נסיגה מבית היוצר של ההתנתקות, ובעזרת השם נצליח גם אותה לבלום. הבנתי אותך צבי, זה בסדר שאני קורא לך רק צבי או לקורא לך צבי אלימלך? בסדר גמור. בסדר גמור, אז מיד נשוב אליך, אני אתן לך את הזמן שלך לפתוח. מה נשמע מרקו? בסדר גמור. בוא תספר גם אתה, מאיפה אתה מגיע, במה אתה עוסק. אני מרקו סרביה, אני חבר קיבוץ צובה, פלמח צובה, לא רחוק מכאן. אני חבר ועידה של מפלגת העבודה כבר יותר מ-20 שנה. אני מניח שאתה גם זוכר ככה את התוכנית ממקור ראשון. אני זוכר על בשרי, כי גם עשיתי מילואים בעזה וגם הכרתי חקלאים מצוינים שעבדו בעזה, והייתי חקלאי גם באותה תקופה, אז ליבי איתם עד עצם היום הזה. הבנתי אותך, אז אתה יודע מה, בוא פשוט נתחיל איתך. יש לך עכשיו 90 שניות ראשונות לפנות אל המצלמה, אל הצופים בבית, ולנסות קודם כל להסביר מה עמדתך בנוגע לתוכנית ההתנתקות בראייה לאחור כמובן. בבקשה. אז זו הייתה, תוכנית ההתנתקות הייתה תקופה מאוד כואבת עבור כולם, בעיקר עבור המפונים. הם פונו על ידי החלטה שרירותית של מפלגת הליכוד, של ממשלת הליכוד, והם פונו לא בכוח, עם הרבה רגישות, עם הרבה התחשבות, במהלך חד צדדי. חלק מהם עדיין לא מצאו פתרון הולם אחרי שהם פונו. אני חושב שכמו שאמרתי, ליבי עם החקלאים, כי הייתה חקלאות ברמה גבוהה בגוש קטיף וראיתי אותה במו עיניי. פגשתי חלק מהם במשך השנים. עכשיו הבעיה הייתה שהמהלך היה חד צדדי. לא רצו להמשיך בתהליך המדיני, וגם הייתה במקביל יוזמת ג'נבה שהייתה בהידברות מוחלטת עם הפלסטינאי. אז ממשלת הליכוד החליטה במהלך חד צדדי, שהיה אמור לשים קץ לכל ההידברויות, לכל המשא ומתן. הבעיה שזה לא מחייב את הפלסטינאים. הבנתי אותך מרקו, תודה. אני מיד אשוב אליך עם מספר שאלות. צבי, אני רוצה באמת לתת גם לך את רשות הדיבור, 90 שניות ראשונות לפנות לצופים בבית ולהסביר את עמדתך, בבקשה. קודם כל, שלום מרקו. באמת, קצת אסביר את הרקע שלי. אני נכד של הרב משה לוינגר, זיכרונו לברכה, מראשוני התיישבות בשומרון. באמת כיף לשמוע שבמפלגת העבודה עדיין יש את חשיבות החקלאות, וזה דבר חשוב מאוד. באמת, מפלגת העבודה הייתה שותפה להקמת יישובים גם בחבל עזה וגם ביהודה ושומרון. עכשיו אני אגש לנושא של הגירוש מגוש קטיף. הגירוש הזה הוא היה איוולת בכל קנה מידה. הביא עלינו את הטרור מעזה, מייסה עוד פעם בארץ הזאת, הארץ הזאת שלנו, ארץ שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אותה, ואנחנו צריכים לשמור אותה, לשמור עליה שלנו.
החוויה של גוש קטיף הייתה בשבילי חוויה מאוד מאוד מטלטלת. אני הייתי אז בן 20, והייתי כמובן בחלק משמעותי מהשנתיים שלפני הגירוש, השקעתי בהתנגדות לאותה עקירת יהודים מהחבל ארץ והזיבה של חבל עזה. ולאחר מכן בעצם קיבלתי על עצמי החלטה שהדבר הזה לא יקרה שוב. לא בצורה חד-צדדית ולא בצורה דו-צדדית עם הערבים. הדרך הנכונה לפתור את הבעיות שיש היום במדינת ישראל, זה להבין שהארץ הזאת היא קודם כל שלנו, ואחרי שנבין שהארץ הזאת שלנו, אז נדע לכבד את הפרט הערבי בצורה נכונה, אפשר למכור, לקנות להם את הבתים, לקנות את הקרקעות. היום הציבור הערבי רוצה לעזוב את השטח, ומוכן ללכת מפה, בתנאי שאנחנו רק נאפשר לו. תודה רבה לך צבי, אנחנו מיד נשוב אליך. אז היה לכל אחד מכם קצת זמן להציג את עמדתו, אני רוצה טיפה לתת לכל אחד מכם שאלה, אז מרקו, אני חוזר אליך. ממה שהבנתי, קודם כל אתה מסכים שהתוכנית עצמה, תוכנית ההתנתקות, לא השיגה את המטרות שלה. ואני שואל אותך, נניח והיינו עכשיו ממשיכים אולי את התהליך, או נניח שהמהלך הזה לא היה, לא היה חד צדדי, אולי הוא היה דו צדדי, אז מבחינתך התוכנית הייתה מאושרת? אני חושב שמניסיוננו, כל מהלך דו צדדי, הצליח להביא לפחות הבנה. הסכם אוסלו למשל. הסכם אוסלו עדיין בתוקף ועדיין מכובד על ידי כל ממשלות ישראל 25 שנה אחרי. השאלה אם הייתה מגדיר אותו כהצלחה. אני פגשתי בצבא למשל הרבה אנשים שעבדו בלשכת השיתוף פעולה הביטחוני עם הפלסטינאים, והם יכולים לספר שכן היה עם מי לדבר, והם עזרו לנו והם חויבו לעשות את זה על ידי הסכמי אוסלו. ואפילו ממשלת הליכוד של היום לא העיזה לערער על הסכמי אוסלו, בגלל שהם מסדירים את היחסים עם הפלסטינאים. עכשיו, ראינו עוד מהלך חד צדדי שהוביל למלחמה, כמו הנסיגה מלבנון. רק אחרי מלחמת לבנון השנייה ואחרי שהממשלה של אולמרט וציפי לבני הייתה להם החוכמה לשאת ולתת עם ממשלת לבנון, אז השגנו שקט לגליל. הבנתי אותך מרקו, ומיד אנחנו ניתן לך כמובן להמשיך לדבר. אני פשוט רוצה גם לתת את זכות הדיבור לך צבי. אז אתה שומע פה מה שאומר ידידנו מרקו. קודם כל, מה עמדתך לגבי מה שהוא אומר? קודם כל, ראשית, הסכמי אוסלו זה הסכמים שאנחנו נתנו נשק לערבים שלידינו. יש המון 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 אחים שלנו, קרובים שלנו, שנהרגו מהנשק הזה. זה שיש מדי פעם קצת תאום בתוך הים של הטרור והטירוף שהם מכניסים לשם, זה דבר שהוא אמנם מיישר אותו מדי פעם, אבל הוא קטן ביחס לטרור. ובכל זאת אני רוצה להגיד משפט אחד לגבי עזה. בעזה גם אנחנו עזבנו על ידי הסכם. ואפשר לראות היום שעזה נהפך להיות מקום שצהל אפילו לא מסוגל, ובקושי בקושי היחידות המובחרות נכנסות, מה שהיה סיפור שנחשף כשנהרג שם לוחם חשוב של צהל, והדרך הנכונה להתמודד עם הערבים ביהודה ושומרון זה להבין שאנחנו בעלי הבית, אנחנו פה בשביל להישאר, והלקח הכי חשוב והכי משמעותי מהגירוש מגוש קטיף זה שתי דברים. אחד, לזרוק את תוכנית המאה שיש היום לפח, ולדעת שאנחנו לא ניסוג משום שטח בארץ ישראל, לא חד צדדי ולא דו צדדי. והדבר השני, זה, אני אומר גם לאחי המתיישבים ביהודה ושומרון, אל תפסחו על שתי הסעיפים. הסיבה שהגירוש מגוש קטיף יצא לפועל, זה בגלל שהאנשים בחבל עזה, התושב הקטן לא, אבל ההנהגה בחבל עזה, שיתפה פעולה עם הגירוש. היא חתמה על הפיצויים, לא הפגנה באמת, הכל היה הפגנות כלפי חוץ, ובשקט בשקט סגרו את הדברים. והיום אנחנו בתנועת נחלה ועוד רבים אחרים ביהודה ושומרון, אנחנו עומדים כחומה בצורה. אנחנו לא ניתן שבצעד אחד יסגרו הסכם כביכול להזיבה, ומצד שני זה, ולכן אנחנו היום אומרים, אנחנו לא רוצים אפילו את הנושא של הריבונות, אנחנו אומרים בצורה ברורה, אנחנו כאן כדי להישאר בכל יהודה ושומרון. תודה לך צבי, ואני אתן לך מיד להגיב על הדברים האלה מרקו, אני אשאיר אתכם טיפה לבד לתת לכם לדבר כמו שאנחנו תמיד עושים, אתם בבית כמובן מוזמנים להיכנס לאתר ולאפליקציה, אם לא נכנסתם עוד עכשיו, לכתוב לנו מה דעתכם לגבי תוכנית ההתנתקות, כל דעה מתקבלת, תכתבו לנו נושא חשוב מעין כמוהו, אנחנו נשמח לקרוא את התגובות לאחר מכן. אז חברים, יש לכם עכשיו כמה דקות ככה לדון בנושא, לשמור על תרבות דיון כמובן, בבקשה.
אז בקשר למה שאתה אומר, אני מבין את הכאב של הפינוי, זאת אומרת שאנחנו אפילו עזרנו לפנות את החממות של החקלאים של עזה, כי אנחנו קיבוצניקים ואוהבים את האדמה הזאת, לא פחות ממך ומכולם, אני חושב. אבל אני חושב שאם אין מסע ומתן, אז הפלסטינאים לא מחויבים לכלום, ראינו. אחרי הפינוי של עזה, שלוש מלחמות, והרגנו מאות פלסטינאים, אם זה, לא יודע כמה, אבל די הרבה. ובכל זאת, המבחן הכוח נכשל. כל הישג חייב להיות ביחס לרשות הפלסטינאית. הרשות הפלסטינאית היא הריבונית של של הפלסטינאים. היא מקבלת כספים מהאיחוד האירופאי, מאמריקה, והיא מחויבת בחסות בינלאומית. זה מה שאני רוצה, בכל הסכם צריך חסות בינלאומית. זה מחייב, כמו הגבול לבנון, תושבי הגליל לא סובלים יותר מקצ'ושות. ואותו דבר, אפילו בסוריה, הגבול סוריה, לא קיבלנו שום דבר בגלל שההסכם אחרי מלחמת הכיפורים היה מול הסורים ולא חד צדדי. זה ככה, אני רוצה להגיד קודם כל, אני, כמו שאמרתי בהתחלה, אני שמח שערך ההתיישבות נמצא עדיין, אבל מה שלדעתי היום מאוד מאוד חסר, זה האמונה בצדקת הדרך. זה שאתה מזכיר כל כך הרבה פעמים את המילה פלסטינאים, בתוך כדי הדיבור שלך, זה נסיגה גדולה מהחזון של אותו שיר בן גוריון. נסיגה גדולה מהחזון של אותו שיר בן גוריון. בן גוריון לקח את יגאל אלון לפני מלחמת ששת הימים, לקח אותו לקריית גת, הצביע לו על הערים מסביב ואמר להם, אתם רואים כאן? אמר לי יגאל אלון, צריך לכבוש את זה. אמר לו יגאל אלון, אתה הולך לכבוש את זה? הוא אמר לו, את זה אתה תעשה. עכשיו, מה שהביא את כל ראשוני המתיישבים פה לארץ ישראל, זה האמונה בצדקת הדרך שהארץ הזאת שלנו. אחרי שהארץ הזאת שלנו, השאלה הבאה, אנחנו פה, אנחנו נתיישב פה, לא תהיה פה מדינה נוספת, הרשות הפלסטינאית היא לא פקטור בכלל משמעותי בסיפור הזה, מסיבה מאוד פשוטה. הרשות הפלסטינאית זה דבר שהוקם מחלק מהסכמי אוסלו, הסכמים לא קוימו, ולכן היא לא קיימת מבחינתי. הדבר שצריך לעשות זה לפרק את כל המחבלים מטוניס שהגיעו לפה ונתנו להם נשקים והיום שולטים. אני גדלתי בחברון. בחברון התושבים הערביים סובלים מאז שהרשות הפלסטינאית הגיעה. הם סובלים חרפת רעב, הם סובלים מאנשים שלוקחים את כל הכסף לעצמם, ומה שאתה בעצם עושה, במקום להתחשב בערבים, אתה בעצם אומר, נביא כנופיית מחבלים, ניתן להם פה שלטון. ליכוד יחזירה את חברון. נכון, נכון, נכון. יש לנו חשבון פתוח גם על זה, ואנחנו, באמת כמו שאמרתי, ברוך השם, מאז הגירוש מגוש קטיף, הצלחנו לעמוד בפרץ לאחר הרבה שנים שהיה נסיגה אחרי נסיגה, גם אצל העבודה, גם אצל הליכוד. 15 שנה אנחנו לא נסיגה ביהודה ושומרון, אנחנו נלך, אנחנו נפרח, אנחנו נקים עוד יישובים, אנחנו נקנה עוד קרקעות מהערבים. אני יכול להגיד לך שמפלגת העבודה הייתי מצפה, הערבים מוכרים קרקעות. מה הרשת הפלסטינית עושה למי שמוכר קרקע, אתה יודע? הורגים אותו. פנינו למפלגת העבודה, פנינו לשר הביטחון, אמרנו, בואו תשמרו על הערבים שמוכרים קרקעות. אתה רוצה לשמור על הפלסטינאים? כן. באמת? בוודאי, הוא רוצה ערבי. כי עכשיו אמרת שלא, אתה לא רוצה שאני אגיד את המילה פלסטינאים. העסק מאוד פשוט, הם לא כאן כאומה, הם כאן כפרטים. אנחנו צריכים לאפשר להם מה שרובם הגדול רוצה להם לעשות, זה לעזוב. אני מכיר את הערבים מקרוב, אני גדלתי איתם, אני מכיר אותם, הם סובלים מהרשות הפלסטינאית, צריך לפרק את הרשות הפלסטינאית, לכבוש מחדש את שטחי A ו-B, לחזור לשכם שהיא שלנו, לקלקיליה שהיא שלנו, לג'נין שהיא שלנו. אז אתה חושב שהפלסטינאים... חברים, הפלסטינאים רוצים להיות ישראלים? לצערי הרב, נגמר הדבר על העימות הישיר. רגע, מיד אנחנו ניתן לכם עוד טיפה את רשות הדיבור, בסדר? אני רואה שזה דיון שכמובן אפשר לעשות במשך שעה, לצערנו זמננו קצר. מעט שאלות לכל אחד מכם לסיום. מרקו, אני אפנה אליך עוד הפעם, ובאמת יחסית בקצרה. הנושא הזה כל פעם עולה מחדש. יש פרטנר עדיין בשנת 2020, אחרי שאנחנו רואים גם את מה שקרה כתוצאה מתוכנית ההתנתקות, וגם את הקריסה, תסלח לי, לדעתי לפחות של הסכמי אוסלו. עדיין אתה אומר, נניח שעכשיו אנחנו עושים הסכם דו צדדי, אתה עדיין מוכן לפנות שטחי מולדת? אתה באמת חושב שזה יעבוד? אני חושב שאם אנחנו רוצים באמת לעשות תוכנית מדינית, אז צריך לבחור או ארץ ישראל השלמה או מדינה פלסטינאית. אבל ארץ ישראל השלמה זה אומר שהפלסטינאים יהיו ישראלים כמוך. אותו דבר. זאת אומרת שיהיה להם בכנסת ממול, יהיה להם אולי 40 נציגים. הם יוכלו להקים ממשלה אולי.
זה, אם זה מה שאתה רוצה, אז תגיד. אבל אני, אנחנו חושבים במפלגת עבודה שצריך להיפרד. זמננו מאוד קצר והעברת את הנקודה. תודה לך. גם אליך שאלה ממש קטנה, מיד אחריה אני אתן לך כמובן גם לסכם את עצמך. אתה שומע גם מה אומר פה מרקו, ואני באמת רוצה לשאול אותך, כמה לדעתך ישים, אתה דיברת על זה קצת, לחזור אולי אפילו לרצועת עזה, או באמת לשמור על כל שטחי יהודה ושומרון, לדעתך הדבר הזה באמת ישים במציאות הפוליטית בבת זמננו? כל בוודאי. הדבר המשמעותי שאמרתי, דבר אחד צריך, אמונה וצדקת הדרך. כאשר עלו פה החלוצים הראשונים, יבשו ביצות, גאלו, הקרן קיימת גאלה 2.5 מיליון דונם בישראל הקטנה. כל השטחים הערבים ביהודה ושומרון היום זה 1.5 מיליון דונם אדמות. היום כשיש לנו כלכלה, יש לנו מדינה, יש לנו כסף, לקרן קיימת לקח מכספים של יהודים באירופה, לקח עליהם 50 שנה. אנחנו היום מדינת ישראל, אם רק תפתח ותרצה, בתוך 10 שנה, 15 שנה, יהודה ושומרון תהיה יהודית מאוד, חקלאית מאוד, התיישבות מאוד מאוד מסגשגת, וכן, אני בהחלט בהחלט מאמין שזה ישים וישים מהר. תודה, תודה רבה לך צבי. אנחנו מיד נחזור אליך. אני רוצה לתת עכשיו לכל אחד מכם 30 שניות אחרונות בהחלט, לסכם את עצמו באמת בקצרה. אז מרקו, בבקשה, אתן לך את רשות הדיבור הראשונה. 30 שניות אחרונות בהחלט אל הצופים בבית, בבקשה. אני רוצה לפנות לעם ישראל ולהגיד לו, יש תקווה, לא להתייאש. אם אנחנו רוצים שלום, אנחנו יכולים לעשות שלום. יש תמיד עם מי לדבר. העובדה, יוזמת ג'נבה הוכיחה שאפשר לדבר עם הפלסטינאים, פלסטינאים מתונים, אפשר לדבר עם אנשים טובים. יש גם בצד השני, אנחנו צריכים למצוא פתרון, אבל לא לעשות כלום, זה לא פתרון, זה לא תוכנית מדינית. תודה רבה לך מרקו, תודה שהגעת אלינו. צבי, אותו הדבר בדיוק, 30 שניות אחרונות בהחלט לנסות לשכנע את הצופים, בבקשה. אז כמו שאמרתי, אני חושב שמה שאנחנו צריכים להתחזק במדינה כולנו יחד, זה פשוט דבר פשוט, אמונה בצדקת הדרך, הבנה שהארץ הזאת שלנו, וברגע שנבין את הנקודה הזאת, הדרך להתיישבות יהודית ביהודה ושומרון, לעצירת הטרור, לעצירת כל הכסף המטורף הזה שמגיע מאירופה ומדינות ערב על מנת לפגוע בנו ולקרוע מאיתנו חלקים מארץ ישראל, את כל הדברים האלה אנחנו יכולים לעשות ומהר אם רק נחליט שהארץ הזאת שייכת אך ורק לעם ישראל. תודה רבה לך צבי ותודה גם לך מרקו שהייתם איתנו. חברים, 15 שנה להתנתקות, התחלנו אבל לא סיימנו, אנחנו יוצאים להפסקה קצרצרה ומיד אחריה רצועת עזה. מה נכון לעשות כעת? יישארו עמנו. שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעימות השני שלנו בתוכנית העימות. אנחנו מציינים 15 שנים לתוכנית ההתנתקות, ובעימות השני שלנו להיום אנחנו הולכים לדבר קצת על העתיד. רצועת עזה, כיום נשלטת על ידי חמאס, ונשאלת השאלה, מה כדאי למדינת ישראל לעשות בעתיד? נמצאים איתנו שני אורחים שינסו ולהגיד טיפה את דעתם בנושא. אתם בבית כמובן, כמובן מוזמנים להיכנס לאתר ולאפליקציה, להצביע, להשפיע וגם לכתוב לנו תגובות. נמצאים איתנו יוסי ויואל, שלום לכם רבותיי. שלום, שלום. שלום יוסי, בוא תספר קודם כל, אתה טיפה על עצמך, על הצופים. אני אספר על עצמי טיפה, ככה השם שלי יוסי ברוצ'רינסקי, ואני קודם כל, הדבר הראשון שהכי משמעותי זה אני לוחם במילואים. ברצועת עזה, במבצע האחרון, צוק איתן היינו 40 יום ברצועת עזה, היינו על הגבול שם, ככה שכל מה שאני מדבר כאן וכל מה שאני אומר כאן זה בדם ליבי. ראית את השטח. דברים, כן, לא, היינו שם וסיכנו את החיים שלנו. מעבר לזה, באזרחות אני גם יועץ משכנתאות, אבל באמת זה נושא שמאוד נהדר, מגיע יוסי, אליי. נהדר. ככה שאני שמח מאוד להיות ב... נהדר, אנחנו מיד נשוב אליך, אני אתן לך כמובן את הפתיחה שלך. יואל, מה שלומך? שלום וברכה. שלום, בוא תספר גם אתה טיפה. אני סטודנט למחשבים בבית מדרש ברקאי, זו מכללה טכנולוגית בגולן. ובין היתר, אני כל החיים שלי קורא הרבה על נושאי ביטחון, מדעי המדינה ופוליטיקה. ואיפה הנושא הזה של ההתנתקות ורצועת עזה תופס אותך? יצא לך גם לקרוא על הנושא? אני קורא הרבה הרבה על הנושא וגם נפגש עם אנשים שסיפרו על... מה אתה זוכר מאותה תקופה? איפה זה מתפס? אני זוכר בעיקר, יש לנו במכללה מישהו שפגשנו אותו לפני מספר חודשים, שהוא סיפר על כל הנושא הזה של ההתנתקות וכל מה שהיה שם בעזה, ובעצם זה תופס אותי, אני לא הייתי אז באותו זמן, אני לא זוכר, אבל זה תופס אותי בראייה שאני היום תושב ישראל, וזה... ועדיין זה איפשהו חי ברקע. חי גם במשפחה, ובא...
ובאנשים שאני מדבר איתם. הבנתי נהדר, אז לכל אחד מכם יהיו 90 שניות להביע את עמדתו לראשונה. יוסי, אני חוזר אליך, 90 שניות ראשונות, קודם כל להביע. מה לדעתך צריך לעשות עם רצועת עזה? אז מה לדעתי צריך לעשות ברצועת עזה? קודם כל, המצב הנוכחי שהיום קורה בדרום, רצועת עזה מבחינתי זה סדרות, זה כל הדרום, זה אנשים שחיים תחת איום יומיומי של טילים, זה אנשים שהילדים שלהם צריכים ללכת לפסיכולוגים, מציאות כזאת היא לא יכולה להמשיך בשום אופן, מדינת ישראל לא יכולה להפקיר את הילדים שלה, לא יכולה להפקיר את האזרחים שלה, לחסדי האויבים שלה. כן, זה הדבר הראשון שצריך לדעת וצריך לומר את זה בצורה ברורה. זה, מעבר לזה, מה צריך לעשות ברצועת עזה היום? אם אנחנו מסתכלים וצריכים לדעת מה הדבר הנכון, אנחנו צריכים לראות, ללמוד מעבר, איזה דברים הצליחו לנו, ואיזה דברים נכשלנו בהם. והדבר שהצליח לנו, ועד היום אנחנו נהנים ממנו, זה חומת מגן. חומת מגן הייתה התשובה שמיגרה את הטרור ביהודה ושומרון, ובזכותה יש לנו שקט היום בכל מדינת ישראל. אין פיגועים, אין אוטובוסים מתפוצצים, אנחנו חיים נורמליים. ומה שאנחנו צריכים היום לעשות ברצועת עזה, זה חומת מגן מספר 2. להיכנס לרצועת עזה, לעבור בית, לנקות את כל הבתים שם, לעבור, זה יהיה מחיר כבד. ואני אומר את זה בתור בן אדם שנמצא שם, שילחם, שאמור להיכנס לרצועת עזה, אבל אנחנו לא יכולים לחכות לסבב הבא, לא יכולים לחכות לעוד מלחמה, ואנחנו חייבים ליזום, חייבים להיות היוזמים, ולא יכולים להיות במצב של ספיגה וכוננות למצב שירו עלינו. הבנתי אותך יוסי, תודה לך, מיד אני גם, יש לי כבר כמה שאלות לשאול אותך בנוגע לזה. יואל, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות אל הצופים בבית, בבקשה. מאז 1967, מאז שכבשנו את רצועת עזה, בעצם עזה מהווה בעיה בעבור מדינת ישראל. וממשלות ישראל לדורותיהן מנסות פעם אחר פעם לבדוק מה ניתן לעשות. זה התחיל מהאוסלו וההתנתקות, שאנחנו בעצם פינינו יהודים, דבר שכמובן רק הגביר את הטרור, ויש גם את המדיניות שהייתה שנים, קצת שנים אחר כך, שזה היה מבצעים קרקעיים בתוך הרצועה. לא התקבלה תוצאה ברורה, וחוץ מחיילים הרוגים ואזרחים הרוגים לא קיבלנו תוצאה ברורה. ויש גם את המדיניות של הממשלה האחרונה, בשנים האחרונות מדיניות לא הוצלחת של להחליט לא להחליט. פשוט לא יוזמים ולא עושים שום דבר. אני מגבה דעתי על ידי מנכ״ל תנועת הביטחוניסטים, תת אלוף במילואים אמיר אביבי, שהוא איש מאוד מוערך בצבא, שהוא כתב תוכנית שכוללת הקמת מדינה פלסטינית בשטח רצועת עזה, בתוספת צפון חצי האי סיני. זאת אומרת 10% מסיני, להוסיף את זה לרצועת עזה, דבר שיגרום גם אחוזים ניכרים מיהודה ושומרון, מתושבי הערבים של יהודה ושומרון, לעבור למדינה החדשה. וזה אומר שגם אנחנו עכשיו יכולים במצב כזה לספח את שטחי יהודה ושומרון למדינת ישראל, וכמובן להפוך את עזה למקום שאנחנו מתכוונים אליו. תודה, אני מיד אשוב אליך, אל תדאג, אתם בבית, מה אתם חושבים? להפוך את זה לסוג של מדינה פלסטינית עם צפון סיני, אולי לפלוש חזרה ולשחרר את רצועת עזה, תכתובו לנו בתגובות. אני רוצה לחזור אליך עכשיו יוסי, שמעת מה יואל אומר, אני רוצה לשאול אותך, הוא אומר, ואתה יודע, אולי המחשבה אצל הרבה ישראלים, אז עוד פעם ניכנס ועוד פעם, אתה יודע, אולי עוד פעם נכבוש, נשחרר, עוד פעם ננקה את השטח ממחבלים, ומה אז? מה בעצם מה יקרה? זה, קודם כל, זו שאלה מצוינת. זו שאלה מצוינת וזו חשיבה מאוד, הייתי אומר, פרקטית אולי. אבל, והאבל הגדול כאן מגיע. איך אפשר להפקיר את ביטחון מדינת ישראל והאזרחים של מדינת ישראל לידי המצרים? אנחנו יודעים שהמצרים היו כפסע שהתחלף שם השלטון, הסיסי הגיע למקום והיה לנו מזל גדול שהוא נכנס לשלטון שם. אבל לפני זה היה את האחים המוסלמים. והאחים המוסלמים, אם הם היו שם בשלטון, אז היה שלטון עוין של מדינת ישראל. זה היה, החמאס היא השלוחה של האחים המוסלמים. ואנחנו נביא את החמאס שהם לא יהיה עכשיו גוף קטן, אלא הוא יגיע ויהיה כאן בתור מעצמה על הגבול של מדינת ישראל, בתור מדינה עוינת. איזה פתרון זה? אתה רק מגדיל את הבעיה, אתה לא יכול לשלוט בגובה האש שם, אתה לא יכול לעצור שום דבר, ואתה תהיה באמת בבעיה קשה, ואז יהיה באמת מלחמה קשה. הבנתי אותך יוסי, תכף אנחנו ניתן לכם עוד טיפה לדבר. יואל, כמה לדעתך הדבר הזה נראה לך ישים? זאת אומרת, אתה אומר לתת להם מדינה, גם תוכנית של הביטחוניסטים, אתה נתלה באילן גבוה, זה בסדר, אבל קודם כל השאלה אם בכלל אותם פלסטינאים יסכימו,
ומצד שני גם, האם המצרים הסכימו לתת נתח מסיני, מצפון סיני לדבר הזה? אז קודם כל אני חייב לענות למה שהוא אמר, שזה חמאס ישלוט שם. אז בתוכנית עצמה כתוב שזה לא יהיה חמאס, קודם כל מביאים כוחות בינלאומיים שאמורים לטפל בבעיה הביטחונית, זאת אומרת נכנסים כוחות בינלאומיים, לא דווקא צבא הגנה לישראל, כוחות בינלאומיים נכנסים, משתלטים על רצועת עזה, משמידים את החמאס מהנשק שלו, ואז מקימים מדינה שבתוספת 10% מסיני, מדינה פלסטינית, בלי יהודה ושומרון, אין קשר ליהודה ושומרון, לא מפנים יהודים, זה בעצם התוכנית הזאת. עכשיו, בנוגע למצרים, אז מה שאמיר אביבי טוען זה שמצרים נמצאת בשנים האחרונות בבעיה גדולה מאוד, כי היא רוצה לי, בעבר היא הייתה שליטה מרכזית במזרח התיכון, והיא בערבות השנים איבדה את התואר הזה, והיא רוצה לחזור לדבר הזה. ועכשיו יש לה בעיה כלכלית מאוד מאוד קשה, וגם דאעש שולט בסיני, מה שהיא לא מאפשר לה לממש את הריבונות שם. תוכנית כזו שמביאה לה הרבה רווח כלכלי, מדינות העולם ייתנו לה רווח כלכלי, ותוכנית שגם מוסיפה למדינת ישראל בעצם את היכולת לספח אליה את יהודה ושומרון, בלי קשר לעזה, זה תוכנית שיכולה להביא הרבה הבנתי, ביטחון. הבנתי אותך יואל, אני מיד רוצה לתת לכם לדבר אחד עם השני באופן ישיר, בלי ההפרעה שלי. אני אתן לך כמובן את זכות הדיבור הראשונה. חברים, אז יש לכם באמת כמה דקות, אתם בבית, אל תשכחו להצביע ולהשפיע וגם להגיד מה דעתכם בנוגע לעתידה של רצועת עזה. אז חברים, כמה דקות, בבקשה. אני חייב להגיב על מה שאמרת, אני מצטער. החזון הציונות שדיבר לחזור לארץ ישראל, לא דיבר שיגיע לכאן האום, ולא יגיע, שלא יגיע שום גוף שיגן עלינו. ניסינו את האום, ניסינו כל גוף שאמרנו בהסכמי אוסלו, ייכנס גוף, ייכנס מדינות שיגיעו ויגנו עלינו כאן בתוך השטח שלנו, והם יהיו אחראים על הביטחון שלנו, לא אמריקאים ולא אירופאים. אף אחד לא יגן לנו על הילדים שלנו, אף אחד לא יגן על הביטחון שלנו, ואף אחד לא ילחן בשבילנו. אין שום סיכוי שמישהו ישלח לכאן את הצבא שלו וידאג לו. זה דבר שנכשל בעבר וזה ייכשל גם בעתיד. אז ככה, כל התוכנית הזאת מההתחלה ומסופה, אין לה שום סיכוי ואין לה שום סיכוי ריאלי בשטח להתקיים. הסיכוי היחיד שיש לנו כאן זה להקים התיישבות, להחזיר את המתיישבים, שמדינת ישראל בגדה סליחה שאני אומר את זה, אבל מדינת ישראל בגדה במתיישבים שהיא שלחה בעצמה, והיא זרקה אותם בתנאים לא תנאים, למקומות כלשהם אחרי הרבה שנים, מידיים במצב מאוד קשה המתיישבים, ולהחזיר את שלטון הצבאי לעזה, חומת מגן 2, חד משמעי, חומת מגן 2 זה הפתרון. ועוד, אני אומר יותר מזה, וברור שאנחנו לא צריכים ללכת לעשות עוד החזרת שטחים בהסכם המאה, ביהודה ושומרון, לא לחשוב על זה אפילו אחרי הכישלון שהיה לנו ברצועת עזה. אז ככה, בסופו של דבר, תמיד אבא שלי היה אומר לי בילדות, אל תיכנס לדבר שאתה לא יכול לצאת ממנו. כשאתה מכניס חיילים עכשיו לרצועת עזה, זה אומר שאתה צריך לשאול את עצמך שתי שאלות. שאלה ראשונה זה בנוגע ליכולת החוסן הלאומי של עם ישראל בכלל להכיל מצב שיש מאות הרוגים חיילים. וזה דבר שיכול לקרות, זה לא שטחים ביהודה ושומרון, זה רצועת עזה, זה אחד מהמקומות הכי צפופים בעולם. להכניס לשם חיילים, אני לא בטוח שמי ששולח את החיילים יכול להבטיח שלא יחזרו מאות ארונות קבורה למדינת ישראל. זו שאלה ראשונה שאתה צריך לשאול את עצמך. שאלה שנייה, זה בנוגע להאם בכלל למדינת ישראל יש יכולת להכיל אחרי שאנחנו משלטים על רצועת עזה, להכיל 2 מיליון אזרחים פלסטינים, וזה כולל גם את המבנה הכלכלי של זה והמבנה החברתי של זה. הרי בסופו של דבר, כשאתה נכנס לרצועת עזה, זה לא בזבנג וגמרנו, זה יכול לקחת גם כמה שנים עד שאתה ממוטט את עזה. זה יכול להיות מודל לבנון. השאלה אם אתה יכול באמת להבטיח שהדבר הזה יכול לצאת אל הפועל, בלי שיש כל כך הרבה הרוגים. קודם כל, אתה מעיר הערות טובות, אבל אני לא מפחד מההערות שלך, היא לא מפחיד אותי. אני חושב שאנחנו, יש לנו צבא מספיק חכם, מספיק איכותי, והוא ידע איך להתנהל במצב הזה. אנחנו ראינו בחומת מגן, איך הצבא היה יצירתי ועבר בית בית, ואף על פי כל ההפחדות שהפחידו אותנו, וכל הזמן מפחידים אותנו, אנחנו לא מפחדים. זה היה שטחי יהודה ושומרון, אבל. אז יפה, אנחנו נעשה את אותה שיטה שהצליחה שם, אנחנו עושה את השיטה שם, אנחנו נחזור לשטחים. בתנאים אחרים לגמרי, תנאים גיאוגרפיים אחרים. התנאים הם אותם תנאים, שטחים צפופים, צרכים צפופים של אזרחים. בג'נין היא מאוד דומה לרצועת עזה מבחינת כל האזור שגרים שם, מבחינת היישוב, צורת היישוב, בתים צפופים.
קסבה, וגם בעזה אנחנו נעשה את אותה פעילות, נחזור באותה צורה ואנחנו נצליח. חברים, תם הזמן לעימות הישור ביניכם, אני מיד אתן לכם עוד איזה שאלה לסיום לכל אחד מכם, ואז נוכל גם לסכם. אתם בבית, מה אתם אומרים עד עכשיו? תכתבו לנו בתגובות, אתם יכולים לשתף גם בחוויות שלכם מאותה תקופה, תקופת ההתנתקות כאמור. אני רוצה לחזור אליך, יוסי, עוד הפעם. אנחנו כל הזמן רואים שאנחנו מבצעים מבצעים צבאיים ונסוגים, ויתרה מכך אני רוצה להגיד לך, אתה רואה, אמרת גם שמדינת ישראל אפילו נטשה את אותם מתיישבים, אבל אתה רואה, יש ממשלת ימין ולא כל כך ססים להיכנס חזרה לרצועה, אולי באמת מדובר על סיכון אולי מיותר או משהו שלא... אני חושב שממשלת ישראל באמת אין לה את האומץ, אבל אנחנו רואים את המציאות. המציאות היא שיש גל ועוד גל, ואנחנו מחכים שירו עלינו. אז מה הפתרון? שירו עלינו, ואז אנחנו נביא את הצבא, נשב על הגבול, ועוד פעם נחטוף הרוגים, ועוד פעם נחטוף ירי על בתים. הפתרון הוא באמת, ואני מסכים, אם אנחנו לא נכנסים ומשתלטים על רצועת עזה, סופית, לא לצאת למבצע. לא לצאת למבצע בכלל. הפתרון הוא חייב להיות פתרון החלטי וחד משמעי, ולחזור למציאות שלפני הסכמי אוסלו. אני לא מדבר על גוש קטיף, אני מדבר על הסכמי אוסלו שלפני זה היה מצב שקט, לא נהרגו יהודים שם, והיהודים יכלו להיכנס לתוך עזה עצמה ולקנות בחנויות שם. ככה מספרים היהודים שחיו בגוש קטיף. לפני הסכמי אוסלו, לפני יהודה לפני עזה ויריחו תחילה, המצב היה שקט וטוב. זה הפתרון, וזה אין פתרון אחר. תודה רבה לך יוסי, מיד אני אתן לך גם לסכם את עצמך. יואל, ממש בקצרה, וישר אחרי זה אני אתן לך לסכם את דבריך. שכנע אותך פה יוסי במה שהוא אומר, או שאתה עדיין לא, אני חושב, שהתוכנית שמנכ"ל תנועת הביטחוניסטים מציע, זה שינוי פרדיגמטי, רעיוני, שאף אחד לא ניסה אותו, זה חשיבה מחוץ לקופסה. זה אומר, עד היום, תמיד כשניסו לפתור את הבעיות בעניין הסכסוך הישראלי-פלסטיני, אז דיברו על זה שהיהודים צריכים לפנות את הבתים שלהם ביהודה ושומרון. פה מדברים על שינוי גישה שונה לגמרי. אף אחד לא נעקר מהבית שלו, גם לא ערבים וגם לא היהודים. נהדר, יואל. זה דבר שלא עובד, אני רק חייב לסיים. אז אני אתן לך עכשיו להמשיך את זה עם 30 שניות אחרונות לסכם את עצמך. בסדר גמור? טוב. כמו שאמר אלברט איינשטיין, שלא נוכל לעולם לפתור את הבעיות שלנו בעזרת אותה רמת חשיבה שהייתה כשהתחלנו את הבעיה. אני חושב שצריך להתחיל לחשוב מחוץ לקופסה. ניסינו את העניין של פינוי יהודים לא עבד, ואני לא חושב שכניסה קרקעית לרצועת עזה עם מאות הרוגים ועם לא תוצאה ברורה, לא חושב שתצא תוצאה ברורה. פה מציעים לנו זמן, אפשרות שאנחנו ניקח שטח ונוסיף אותו למדינה הפלסטינית החדשה. תודה לך יואל, תודה שהיית איתנו. תם הזמן. אותו הדבר יוסי, 30 שניות אחרונות בהחלט על הצופים בבית, בבקשה. אז ככה, הפתרון של לתת לאנשים אחרים, לאומות, לארצות הברית, לאום, לדאוג לנו לביטחון, זה פתרון שכבר נוסע, ופתרון שנכשל באין ספור פעמים, שניסו להביא לכאן מישהו אחר שידאג לנו. היחידים שיכולים לדאוג לנו זה חיילי צה"ל, צה"ל צבא הגנה לישראל, הוא היחיד שבאמת ידאג במקרה שירו בנו, וכל תוצאה, כל אפשרות אחרת וכל ניסיון אחר רק יביא אותנו לעוד סבב ועוד סבב ועוד סבב. לכבוש את עזה, חומת מגן 2, זה הפתרון. תודה רבה לשניכם שהייתם איתנו. אנחנו סיימנו את העימות השני להיום שעוסק בתוכנית ההתנתקות. מיד אחרי ההפסקה נחזור אליכם עם נושא שלישי. כולנו ראינו את המענקים הרוחביים שהממשלה רצתה לתת, בסוף של דבר לא נתנה או לא תיתן בדיוק כפי שהיא רצתה. אז מיד נחזור אליכם, ובינתיים תמשיכו להגיב לנו לגבי אותה תוכנית התנתקות או גירוש. אנחנו מיד איתכם. חזרתם אלינו, תוכנית העימות כאן בגן הורדים בירושלים. אנחנו עם העימות השלישי והאחרון להיום, ועכשיו סוגיה כלכלית. מענקים רוחביים, כולנו ראינו את תוכנית הממשלה להעניק לכל אזרח במדינת ישראל 750 שקלים, וכמובן מענק יותר גדול למשפחות. לא ברור עדיין אם הדבר הזה יקרה או לא יקרה, אבל אנחנו רוצים לשאול את דעתם של שני האורחים שלנו. נמצאים איתנו מיקי ויעל, שלום לכם רבותיי. בואו נכיר אתכם קודם כל. מיקי, מה שלומך? תודה. בוא תספר טיפה על עצמך לצופים. אני מיקי וסרטייל, יושב ראש ארגון יד תמר, שמטפלים במשפחות של חולים בסרטן, בעל עסק פרטי. את יד תמר אני מנהל בהתנדבות. אנחנו תמיד חושבים מחוץ לקופסה, והקמנו מערכת של
הכשרת מתנדבים שיודעים לעזור לארגן את הקהילה ולעטוף את המשפחה כולה, לא רק את החולה, כדי להתמודד עם ההחלמה. כל הכבוד על העשייה הזו. עושים עבודה יפהפייה ברחבי הארץ. נהדר, מיד אנחנו נשוב אליך, ניתן לך כמובן את רשות הדיבור. יעל, מה שלומך? שלום רב. בוא תספר אתה טיפה על הצופים, איפה אתה מגיע אלינו? שמי יעל גיאת, אני חבר סגל במחלקה להנדסת תעשייה וניהול במרכז אקדמי לב. ברקע שלי יש הנדסת חשמל וגם תואר שני בכלכלה. הנושא הכלכלי קרוב ללבך. הנושא הכלכלי והמימון קרוב מאוד ללבי, כן. נהדר, אז בואו נתחיל איתך. שנייה לפני זה כמובן רק נזכיר לצופים, להיכנס לאתר ולאפליקציה, להצביע, להשפיע וגם לכתוב לנו בתגובות. מה דעתכם על המענקים הממשלתיים? אז יעל, בוא נתחיל איתך, 90 שניות ראשונות לצופים בבית, בבקשה. כן, הנושא של הקורונה, מה שהוא הביא את המשק היום, זה לחשש של מיתון. מה זה למיתון עמוק? במצב של מיתון, לממשלה יש אינטרס להזרים כסף למשק. כדי להזרים כסף למשק, כדי לעורר את הפעילות, כדי לגרום לכך שאנשים יצאו, יקנו, עסקים קטנים יוכלו לפעול, יעסיקו אנשים, יוציאו, נצא ממעגל האבטלה, נתחיל לראות חזרה איזושהי צמיחה שתוציא אותנו מהמיתון. בשביל להשיג את ההישג הזה צריך להזרים כסף בכמות נכבדת, אבל שקולה. אם אנחנו ננסה עכשיו למצוא כל מיני זכאים וקבוצות שבאמת להם יותר מגיע הכסף, הדבר הזה ייקח הרבה מאוד זמן, ויכוחים פוליטיים, ויכוחים משפטיים. אנחנו לא יכולים לקבוע בקלות איזו קבוצה באמת היא קבוצה שזקוקה לכסף הזה יותר. יתחילו קבוצות של כוח אינטרסנטים, נצטרך לקבוע קריטריונים. הדבר הזה יוביל אחר כך גם לניסיונות אולי לרמאות, ואז צריך יותר בירוקרטיה, לוודא שכל מי שזכאי מקבל. ואנחנו רואים כמה זמן רק בשביל לתת כסף למעסיקים, שכבר הממשלה החליטה על זה, כמה זמן זה לוקח. במקום זה לתת בצורה רוחבית סכום מסוים, סביר של כסף, שישמש לצורך המרצת המשק, זה פתרון מהיר, יעיל, לבעיה מאוד מאוד מסוימת של לעורר את המשק. תודה רבה לך יעל, אנחנו מיד נשוב אליך. מיקי, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות לצופים בבית, להביע את עמדתך, בבקשה. המילה שקולה היא המנוחה שמצאתי אצלך באמירה. אני חושב מחוץ לקופסה, זה טבעי, הקורונה היא מחוץ לקופסה, ופה צריך למצוא פתרונות. שהם באמת לא שגרתיים. אתה רוצה ליצור אווירה, אתה רוצה לעודד, תפעיל את העמותות. אני בא מהשטח, אני פוגש את האנשים בשטח, את המתנדבים ואת המטופלים. העמותות הרלוונטיות, העמותות החברתיות שעוזרות, שעושות חסד עם הציבור הישראלי בכללותו, תמוך בהם, תוריד, תעלה להם את ההכרה במס הכנסה, סעיף 46, תעלה את זה, תעודד את האנשים לתרום להם, אתה תניע את כל הגלגלים קדימה. אני לא חושב שאפשר לקחת, לכל מסעדה טובה יש מנת ילדים. למה? לא בגלל שהילד לא אוהב את הסטייק, אלא כי הוא אוכל פחות, הוא צורך פחות. מי שצורך יותר יקבל, מי שלא צורך, אני פוגש אישה בת 90, היא חיה על קצבת שערים של בעלה, היא חיה מהפנסיה שלה, אומרת, מה אני אעשה ב-750 שקלים? אני לא רוצה את זה. אני אומר לך בכנות, טוב לי שיחלקו לכולם, כי העמותות, כמו יד תמר, שאני מנהל אותם היום בקשיים גדולים, ולכן אני השבוע עושה גיוס המונים, יקבלו יותר תרומות. לא הגיוני לקחת את כולם ולתת לכולם את אותה מנה. ויש פה עוד נקודה מאוד חשובה, ערכית. מיקי, אנחנו מיד ניתן לך כמובן את, להמשיך את אותה נקודה. אתה יודע מה? בוא ישר נמשיך איתך. אני אשאל אותך שאלה, ואיתה גם תוכל להמשיך את אותה נקודה. אתה הרי אמרת שאתה הקמת עמותה, ואתה יודע, יש כל כך הרבה אזרחים במדינת ישראל שאומרים שיש עודף של בירוקרטיה, עד שהכספים מגיעים, אתה יודע, עוברים את כל המסננים והתהליכים, גם יעל דיבר על זה. אתה לא חושב שאולי באמת בשביל לתת איזושהי זריקה, לכלכלה וזריקה לאנשים, פשוט לתת לכולם מענק רוחבי, זה רעיון טוב? תראה, אתה נוגע פה בנקודה מאוד כואבת. מדינת כל פקידיה, כל פקיד יש לו הבנות שלו ואת העיכובים שלו ואת הרגולציות שלו, ואם הוא נכנס חדש למשרד אז הוא צריך להראות שאני פה, אז הוא כבר מביא עוד איזה מקל קטן לגלגלים. אני נתקל בזה, אני אומר לך, גם ממה שהמדינה כן נותנת לנו, ואני חייב לומר, זו הממשלה הראשונה בישראל ששמה את הבעיה החברתית כאג'נדה. 3 שרים בממשלה הזאת אמונים לטפל בקהילתיות, בחברתיות, בתמיכה. אני רוצה לומר אבל שיש פה בעיה ערכית. כשאתה אומר לחלק כסף לכל מן דבי, זה איזה זילות, זה הופך את ה...
כל הערך שאנחנו אדם לעמל יולד של זה הופך את זה לזמין חגיגת סוף סוף מדינה. מה רוצים לה, מה העיתות שהאדם מקבל כשהוא מקבל? אתה לא יכול לבנות על זה. ומה יהיה בעוד חצי שנה? נחלק עוד פעם 6-7 מיליארד שקל. הבנתי אותך, מיקי, אני רוצה לתת גם את רשות הדיבור ליעל. יעל, איך אתה מגיב לדברים האלה שאומר כאן מיקי? אז קודם כל, יש כמה נקודות שהוא מעלה. הנושא של הזילות זה נקודה מעניינת, אבל במקרה הזה לא רלוונטית. כאמור, המטרה היא להזרים את המשק. אנחנו כן רוצים שאנשים יעודדו צריכה, כי אם לעודד צריכה, אנחנו נוכל אולי להצמיח, להביא את הכלכלה על מסלול של צמיחה ולא המסלול הנוראי של מיתון, שהוא באמת מסלול נוראי. עכשיו, יש דרכים, הוא דיבר על לחשוב מחוץ לקופסה. באמת אני לא חושב שלתת 2,000 שקל או 750 שקלים שישמשו לחיסכון או שישמשו לצריכה של מוצרים בחול, זה פתרון חכם, ודאי שלא. אז אם אנחנו נותנים לכולם כסף, וזה בסדר גמור, כי המטרה היא לתת בצורה רוחבית, כדי שזה יזרים את המשק בכל הפינות האפלות שלו, בכל המקומות השונים במשק, שהכסף לשם יגיע, ועל זה יוכל להיות מושג בהזרמה רוחבית שכזאת. אולי באמת לתת את זה לא בצורה של העברה בנקאית ישירה לחשבון הבנק, אלא בצורה של כרטיסי אשראי עם תוקף של חודשיים. המטרה היא שאנשים יוכלו, ישתמשו בכסף הזה. דווקא בניגוד לחשיבה הרגילה שאנחנו רוצים חיסכון ואולי השקעה על עתיד, המטרה של הכסף הזה זה מטרה הפוכה. זה מטרה של המרצת המשק, של עידוד צריכה. ודווקא אני חושב שזה דבר יהיה מאוד מאוד חשוב להשיג את ההישג הזה. אז לדוגמה, אם זה היה כרטיס אשראי שבו זה יכול להיות רק לעסקים במשק, במשק המקומי ולא לרכישות בחול, נגיד מאמזון, שבזה אני מעודד משקים אחרים. זה יכול להיות אולי כרטיס אשראי לתקופה של חודשיים. כלומר, אתה לא יכול להחזיק את זה ולשמור את הכסף הזה בצורה של חיסכון, אלא בצורה של שימוש מיידי, כי לזה הבנתי. הכסף הזה נועד. הבנתי אותך יעל, ומיד אני אתן לך מיקי להגיב על הדברים. אני מיד משאיר אתכם לבד, אתם בבית, אני מזכיר לכם כמובן להיכנס לאתר ולאפליקציה, להצביע, להשפיע ולהגיב. מה לדעתכם נכון או לא נכון? מענקים רוחביים או מענקים דיפרנציאליים, שונים לכל אחד ואחד? אז רבותיי, יש לכם עכשיו מספר דקות לדבר על הנושא, בבקשה. אני ברשותך, אני אשאל אותך ובכך אתן לך את הזכות מענה, מה שנקרא. אתה נשמע לי מדבריך קצת סתירה. אתה מצד אחד אומר על כך שאתה רוצה שהמגזר השלישי, שהעמותות הם אלה שמה שנקרא יסייעו, יקבלו את העזרה הזאת ובכך יסייעו למשק לצאת. מצד שני אתה אומר שדווקא המתן הרוחבי יהיה טוב, כי עכשיו הרבה אנשים מבוססים ייתנו לכם תרומות. ואני אומר, אז למה אתה מתנגד? אדרבה. אם אנחנו יכולים לעודד את אלה שבאמת לא זקוקים לכסף הזה, לבוא ולמצוא את האנשים או את הגופים שלדעתם כן יוציאו את הכסף הזה וכן יגרמו לכך שהמשק יפעל, הרווחנו הכל. גם השגנו משהו שהוא מאוד יעיל, משהו שהוא יכול לרוץ בקלות ללא התנגדויות, ומצד שני רוב הכסף יגיע לכאן שצריך. תראה, הקורונה לימדה אותנו שכסף זה לא הכל, כסף זה לא העיקר וכסף זה לא המטרה. מה שאנחנו יכולים לעשות עם כסף בלעודד את הרוח של אלה שמבודדים בבית לבד, של אלה שמתמודדים עם בעיות, אני לא רוצה לשתף, זה לא התוכנית לשתף את הסיפורים שאני פוגש, את המקרים האומללים שאנחנו פוגשים ביום יום, בשעה שעה. זה לא כסף. הפכנו את הכל, הכסף יניע את הגלגלים, הרוח מניעה את הגלגלים. ועל זה אנחנו עומדים. הרוח מניעה את הגלגלים, זה אומר, כך את תהיה הממשלה, תהיו גברים, תגידו, אנחנו מורידים מעלים את סעיף 46, מעלים את אחוזי הפטור ממס הכנסה, כדי להניע את הגלגל של התמיכה, כדי לעודד אחד את השני, כדי שנרגיש חברה מגובשת, אחידה, קהילתית, חברתית, עם חוסן חברתי, עם ביטחון אישי. זה מה שכסף יכול לעשות. כשאני נותן כסף לאדם שלא עמל עליו, ואני אומר לו, תניע עם זה את הגלגלים, הוא חושב על המתנה שהוא יקנה לאשתו, שהוא לא יכל עכשיו לקנות בגלל שהוא לא קיבל. ואתה אומר, המתנה הזאת תניע את הגלגלים. אני אומר, מה שמניע את הגלגלים זה השמן של הגלגלים, זה לא הכסף, זה הרוח הטובה, הנכונות, האחידות, השילוב של כולנו יחד. מתנות, אני נגד מתנות. אני חושב שזה שני דברים שונים. אתה מדבר על הנעת הרוח, שזה דבר ודאי שצריך לעשות, ויכול להיות שאולי כתוכנית משלימה,
במקביל, לא אולי, בוודאי, כתוכנית משלימה, יש פה את מורי הדרך ששובטים פה מאחורה, יש את תנועות הנוער ששובטים גם כן פה מאחורה, ומה שהם מבקשים כולם זה תקצוב וכסף. כסף אגב הם מבקשים. הם לא מבקשים רוח, הם רוצים בסופו של דבר ללכת עם הכסף הזה למכולת, כדי שיוכלו לבצע קניות, כדי שיהיו גם אנשים שיהיה להם כסף שיקנו את מה שהם רוצים להציע. אז בהחלט, ודאי שאנחנו צריכים במקביל למצוא את הקבוצות ואת המנגנונים הנוספים של מאבק, של מאבק בעידוד הרוח. כל הדוגמאות שהבאת זה כסף שמניע רוח, תנועות נוער, חינוך, עובדים סוציאליים, כן, זה כסף שמניע תנועה שהיא חברתית, שהיא מעשית, זה לא כסף להניע גלגלי תעשייה. אתה רוצה, תוריד מיסים, תגיד פחות מיסים. חבר'ה, כדאי לעבוד עכשיו. למה? כי עכשיו יש 10% פחות מיסים. אנשים ירוצו לעבוד, אנשים יחפשו יותר את העבודה, ייצרו יותר, המפעלים ייצרו יותר. אבל כשאתה נותן מתנה, אז אומרים, אוקיי, אז היום קיבלנו, בעוד כמה חודשים נקבל עוד גל. כשאין מספיק. אתה יודע, אני אספר לך, אני אספר לך, שנייה. עברנו את זה. בערב פסח חילקו לכל משפחה, עברו כל ילד 500 שקלים. הבן שלי עובד חיוני, אשתו עובדת חיונית, קיבלו 1,500 שקלים. הבן שלי אומר לי, בשביל מה? אני לא מבין בשביל מה. בסדר, הוא יודע מה לעשות עם זה. אבל באמת בשביל מה? הוא עובד כרגיל, אין שום דבר לא השתנה אצלו במהלך החיים. בינתיים, כשרצו לתת לו עידוד לעצמאים, לא הצליחו להגיע אפילו לאחוז די קטן ממימוש התוכנית, מכיוון שצריך לבדוק כל בקשה כזאת, שהיא מתאימה לקריטריונים. מה שאתה מציע, אז זה מנגנון מאוד מורכב, מאוד יקר גם. אז אם המטרה היא לעודד עכשיו עוד פעם פקידים שיבואו ויהיה להם פרנסה על איך לבדוק ולעכב כתוצאה מכך תהליכים, תגיד, אז זה בהחלט דרך מצלחת. מולד? מה, אי אפשר לתקן את הבירוקרטיה הישראלית? מקימים צוות, אומרים לו, אתה לא הסמכות, לקחו לא מנהל לא... קורונה, יקחו מנהל כלכלה, יגידו, אתה הסמכות עכשיו, תמצא את הפתרונות, תוריד את כל הבירוקרטיה, הפקידים ימשיכו לקבל את המשכורת שלהם. זה רעיון אידיאלי, אבל אנחנו יודעים שזה לא יקרה, והדבר הזה, וגם בצדק, כי אם אתה קובע קריטריונים, אתה רוצה שהקריטריונים האלה יאכפו, אתה רוצה שהקריטריונים האלה יעבדו. אתה לא רוצה לקבוע קריטריונים רק כדי לגלות שאנשים ניצלו אותם לרעה, ואני יכול להבין את ההיגיון בבדיקה של הקריטריונים. אנחנו פה עוקפים את הבעיה. עכשיו זה נכון, תמיד. תמיד, גם אם אתה תבוא ותסתכל על תמריצים למשפחות עניות, יכול להיות שחלק מהן גם בכלל לא עניות, כי אם לדוגמה מעלימים הכנסות, אנחנו לא יכולים להיות, לעשות משהו מושלם. אנחנו בסופו של דבר צריכים להחליט מה המטרה של התוכנית הזאת. המטרה של התוכנית הזאת זה להוציא אותנו ממיתון. כרגע, רוח לא תוציא אותנו ממיתון. אני לא מזלזל ברוח, אני לא מזלזל, אנחנו אבל יודעים שכסף, במקרה הזה, כשיש מחסור של כסף בשוק, אנחנו יכולים להוציא מיתון על ידי הצפה, לא הצפה, סליחה, על ידי השקעה מסיבית, הזרמה מסיבית של כסף. הדבר הזה נעשה גם בעקבות אסון פיגוע התאומים, זה נעשה גם בעקבות המשבר של שנת 2008, זה נעשה גם עכשיו בארצות הברית. גם אירופה עכשיו עושה כל מיני תוכניות שבהם הם מזרימים עכשיו כסף למשק. חברים, לצערי הרב, תם הזמן שלכם לעימות האפשר ביניכם, אנחנו גם ככה מאוד קצרים בזמן, אני אתן לכם שאלה לכל אחד ואז גם 30 שניות לסכם את עצמכם. זה תמיד נראה קצר, אל תדאגו. אני אחזור אליך, יעל, עוד הפעם. זה לא משכנע אותך אפילו בקצת מה שאומר כאן מיקי, אולי בכל זאת לעשות את זה קצת שונה, קצת דיפרנציאלי, אולי בכל זאת לבדוק, נניח, אנשים שהם בעלי עסקים או לא בעלי עסקים, אנשים שחיים בפריפריה או חיים במרכז, ואז לפי זה, לפי מפתח כזה או אחר. זה לא ילך מבחינה מעשית. מה שאני הייתי רוצה בעולם אידיאלי, לא יקרה בעולם המעשי, ואנחנו חיים בעולם המעשי, ולכן אני אפילו לא הולך למה שנקרא לרצונות, לאידיאלים, למאוויים שלי. אני הולך למה שכן יעבוד. התוכנית הזאת היא תוכנית שיש לה פוטנציאל לעבוד. אני חושב שבהחלט הממשלה צריכה במקביל, כמו שאמרתי, אולי לדאוג שהתוכנית הזאת תהיה עילה ככל האפשר, ולדאוג שהכסף הזה יוצא במשק. אני חושב שבהחלט הממשלה, ובוודאי הארגונים השלישיים, צריכים לצאת ולעודד את הציבור, והתקשורת יש לה תפקיד מאוד, מאוד חשוב בזה, לעודד את הציבור. שבאמת לא זקוק לכסף הזה, לבוא ולתרום, זה ייצור רוח הרבה הרבה יותר חשובה, הרבה יותר חשובה בעם, העובדה שבן אדם קיבל את הכסף ומעצמו החליט לתת, ולא מה שנקרא במחאות, אכפו אותו לתרום, וזה בהחלט אני תומך. תודה יעל, מיד אני אתן לך לסכם. ישר כוח על הפעילות הברוכה של העבודה. בוודאי, בוודאי, בוודאי. אז גם אליך, מיקי, שאלה ממש אחרונה, ואז 30 שניות אחרונות לכל אחד מכם. דיברת הרבה על לתת, שלא צריך, מה שנקרא, לתת מתנות חינם. אבל יש הרבה אנשים שלא יכולים בכלל לעבוד, הם נמצאים בחל"ת בבית, מקומות עבודה לא פתוחים. זאת אומרת, אתה אומר, אני לא רוצה לתת להם מתנות חינם שיעבדו, אבל הרבה אנשים לא יכולים לעבוד.
אני לא רוצה שחס וחלילה יבינו אותי, חושב שאין מי שכן צריך. אני אומר, תעשו את זה דיפרנציאלי. למדינה יש את כל הנתונים. מי שילם ביטוח לאומי כמה החודש הזה, או בחמישה חודשים האחרונים. המדינה יודעת בדיוק כמה מס הכנסה לגבות מכל אחד. יש לה את כל הנתונים, הם לא צריכים להתקשר אלינו אפילו הביתה. הם יכולים לראות את זה ולפי זה להחליט. כמו שהחליטו למשל ועדת כספים, או לא זוכר, בכנסת, אמרו, עמותות ממחזור שנתי כזה שעוזרים לכך וכך אנשים יקבלו סכום מסוים ואחרים יקבלו סכום אחר. תודה, תודה לך מיקי, ועם האמירה הזו אני נותן לך עוד 30 שניות אחרונות לסכם את עצמך לצופים בבית, בבקשה. קורונה, מחוץ לקופסה, צריך לחשוב מחוץ לקופסה, צריך להיות יצירתיים, צריך להמציא דברים חדשים. רק ברוח טובה ובאחידות נוכל, לא באחידות של חלוקת כספים, באחידות של העם נוכל להילחם במגפה הזאת. תודה, תודה לך מיקי. אותו הדבר יעל, 30 שניות אחרונות בהחלט לצופים בבית, בבקשה. אז ודאי שאני מצטרף לדברים של מיקי, שאנחנו בהחלט רוצים לראות את העם מלוכד ומנסה לפעול. אני באמת קורא לאנשים, אם אתם תקבלו את הכסף הזה, תנצלו את הכסף הזה. תלכו ותקנו ותצריכו ותעודדו את המעסיקים הקטנים, תדאגו שיהיה להם פרנסה, שתהיה להם הכנסה, שירוויחו בכבוד ולא ייכנסו למעגל האבטלה, תדאגו לכך שהם יגייסו עובדים נוספים, שיהיה להם בשביל מה, מה שנקרא, בשביל מה לגייס עובדים, ובעזרת השם אנחנו מקווה שנצא מהמצב. תודה, תודה רבה לך אל ותודה גם לך מיקי וישר כוח כאמור על העבודה בעמותה. זהו חברים, סיימנו להיום עוד תוכנית של העימות. אנחנו היינו כאמור בשידור מיוחד לכבוד 15 שנים להתנתקות, ועד אז תשמרו על עצמכם.